הקיץ עוד מעט מתחיל ואיתו היובש הגדול. לא, לא החופש הגדול, היובש הגדול. תקופה קשה מאוד בה כמעט ולא יוצאים משחקים. אבל למזלנו, לחודש יוני יש עדיין מלא משחקים מרגשים בכל הגדלים. רוצים להציל את העולם בקורפ? יש את זה. לטייל בין מימדים עם רובוט ולמור צהוב? תוכלו לעשות גם את זה. ללמוד את הבסיס של בניית משחקים על הסוויץ'? למה לא? אני גיא מגיימרספק, והאלה הם 9 משחקים מעניינים שיוצאים בחודש יוני 2021. הגיע הזמן להיפרד לשלום ממיילס מוראלס ודימון סולס, ולהכיר את הפרטנרים החדשים שלכם על קונסולת הפלייסטיישן 5, הלו הם הלומבוקס המפורסם וחברו הרובוט, במשחק Ratchet & Clank Rift Apart. בקצרה למי שלא בלופ, Ratchet & Clank הינה סדרת משחקים המספרת את סיפורו של מכונאי חלל חתולי, שיחד עם רובוט עזר טועה בשם קלנק, מציל את החלל פעם אחר פעם. פשוט, נכון? ובכן, המשחק החדש צפוי להיות תצוגת ראווה לקונסולה החדשה ולהציג לנו שימוש מדויק בכל פיצ'ר ופיצ'ר. החל מניצול קונן ה-SSD למעברים מחלל לחלל שונה לגמרי באופן מיידי, ועד לשימוש אפילו עוד יותר מדויק ברייטרייסינג המעולל. נפריה סיטי מעולם לא נראתה טוב יותר. למרבה הצער, שחקני ה-PS4 לא יוכלו לשחק ריפט אפרט. ניתן לראות בכך צעד גס של סוני לקיבוע הדור החדש כסטנדרט על אף המחסור העולמי. כך או כך, מי שכן עלה בידו להשיג את ה-PS5, הולך ליהנות ממשחק שבתקווה ייזכר לעוד שנים רבות. Ratchet & Clank Rift Apart יהיה זמין באופן בלעדי על הפלייסטיישן 5, החל מה-11 ביוני. האם אי פעם חלמתם לבנות משחק? כנראה שהתשובה היא כן. תמיד חלמתם לעשות את זה בניטנדו סוויץ'? לא בטוח. האם יש ברירה? כן, אבל זה לא רלוונטי. הכירו את Game Builder Garage, פלטפורמת פיתוח משחקים לסוויץ' מבית נינטנדו עצמה. נינטנדו עד כה שחררה לנו טעימות מאוד מינימליות לגבי מה יהיה אפשר לעשות עם המשחק, אך נראה שהחופש הוא יחסית גדול. רק דמיינו מה כלי עיצוב כזה יכול להוליד. אפשר להגיד, ברוכה הבאה לטיק טוק המשחקים של נינטנדו, מעתה ואילך. השחקנים מן הסתם יוכלו ליצור משחקים באמצעות טכניקת פיתוח ייחודית למשחק, בשם נודון, ויעברו הדרכה עם משחקים שנבנו באמצעות התוכנה עצמה. נראה שהולך להיות פה שמח, ורק נשאר לחכות לתוצרים של אלפי אמנים ומפתחים ברחבי העולם. Game Builder Garage יהיה זמין לסוויץ' החל מה-11 ביוני. Guilty Gear Strive הוא המשחק הבא של המפתחת מאחורי Dragon Ball Fighters ו-Blaze Blue. הוא משחק מכות ארקיידי יפהפה שמשלב אנימציה שנראית מצד אחד כמו אנימה מצוירת, ומצד שני יש שם תלת ממד. בקיצור, נראה מדהים ועושה כיף לעיניים. משחקים של המפתחת באופן עקבי הופכים להיות משחקי מכות תחרותיים, מכמות גדולה של דמויות ועדכונים לאורך חיי המשחק, שזה משהו שבהחלט הולך להיות מעניין. בנוסף לקרבות מסוג רגיל, Guilty Gear Strive יציע מצב סיפור עם סצנות אנימה ודיבוב מלא באנגלית ויפנית. הסיפור ימשיך את העלילה המתמשכת של הסדרה, אבל יוצרי המשחק סיפקו מגוון קומיקסים שמסכמים את העלילה עד כה. בנוסף, ניתן לצפות בכל סצנות הסיפור של המשחקים הקודמים דרך ערוץ היוטיוב של המפתחת. עם רוק כבד, אנימציות יפות מדי מכדי להיות אמיתיות ומשחקיות מכות מבית אחת המפתחות הטובות ביותר בז'אנר, אנחנו בטוחים שגילטי גיר סטרייב הולך להיות משחק נהדר לאוהבי הז'אנר, כשהוא יצא החודש לפלייסטיישן 4, פלייסטיישן 5 והמחשב האישי ב-11 ביוני. בעוד שפוקימון הוא מותג המדיה הרווחי ביותר בעולם, מריו לא הרבה מאחוריו, ובכל שנה אפשר לצפות למשחק או שניים, או הרבה יותר, בכיכוב האינסטלטור האיטלקי האהוב בעולם. הפעם מדובר במשחק גולף, שבו מריו וחבריו יוכלו להשתתף במשחקי גולף. מריו גולף סופר ראש הוא לא משחק מריו גולף הראשון, אבל נראה שיש לו הרבה מה להציע. אז מריו גולף סופר ראש בראש ובראשונה הוא משחק גולף, שזה אומר סביבות צבעוניות, שלל עזרים ויזואליים וגרפיקה מפורטת, שביחד יאפשרו לכם לשחק גולף בצורה מציאותית. וכמובן שליטה באמצעות הנפה אמיתית של השלט, כי מעריצי סוויץ' תמיד שמחים לעוד משחקי תנועה. מעבר לכל אלה, מריו גולף סופר ראש הוא גם משחק מריו, וזה אומר שיהיו בו דברים לא סטנדרטיים למשחקי גולף, כמו מצב מרוץ בו אתם רצים לאורך המסלול ואוספים מטבעות ופטריות, תוך כדי שאתם משחקים גולף בזמן אמת. יש גם מצב סיפור שבו תוכלו לשחק את המי שלכם. אז תתכוננו להניף את מקל הגולף שלכם וליהנות מחוויית גולף מציאותית, או קצת פחות, כשמריו גולף סופר ראש יגיע לסוויץ' ב-25 ביוני. תמיד חלמתם להפוך לנינג'ה קטלנית ולהביס אויבים נוראיים? אז זה הזמן שלכם, כי הרימאסטר של נינג'ה גיידן מגיע אלינו החודש.
הרימאסטר יכלול את המשחקים Ninja Gaiden Sigma שיצא בשנת 2007, Ninja Gaiden Sigma 2 שיצא ב-2009 ו-Ninja Gaiden 3 Razor's Edge שיצא בשנת 2012. כל משחק גם יציג גרפיקה משופרת עם קצב רענון טוב יותר מהגרסאות הישנות. בנוסף, רוב המודים והתלבושות של הדמויות יהיו במשחק, כאשר לכל דמות יש מגוון של תלבושות שתוכלו לנסות. אז צאו להרוג מפלצות, כי Ninja Gaiden מגיע למחשב האישי, PlayStation 4, Switch ו-Xbox One, בעשירי ביוני. באופריישן טנגו צריך סך הכל שני אנשים כדי להציל את העולם. זהו משחק קורפ אסימטרי בו אתם, לצד חבר או חברה, תשחקו שני סוכנים חשאיים במגוון משימות שדורשות שיתוף פעולה מדויק. נכון, כבר שיחקנו לא מעט משחקי קורפ כאלה, אבל אופריישן טנגו מוסיף טוויסט אחד נחמד. כל אחד מכם ישחק תפקיד שונה. אחת תשחק את תפקיד סוכנת השדה שנמצאת בשטח וצריכה להתמודד עם שומרים ושלל אמצעי אבטחה קטלניים, והשני ישחק את ההאקר שיושב בוואן, פורץ לבסיסי נתונים ושולף את המידע שיעזור להשלים את המשימה. מה שעוד יותר מגניב זה ששני הצדדים יכולים לתקשר רק באמצעות הקול שלהם. לא תוכלו לראות את מה שהשחקן השני רואה על המסך שלו, אז אין ברירה אלא להישאר בקשר תמידי ולעזור אחד לשני לבצע את המשימות שלהם. בקיצור, מיקרופון חובה. אופריישן טנגו נשמע ונראה כמו חוויית קורפ מהנה למדי. אם אתם עוד בספק, אתם יותר ממוזמנים לשחק את הדמו של המשחק לפני שהוא יוצא בראשון ביוני על קונסולות האקסבוקס והפלייסטיישן והמחשב האישי. רוגבוק הוא משחק רוגלייק שמשתמש במכניקת משחק של קלפים. את הקרבות במשחק אתם תעשו עם חפיסת הקלפים שלכם, וככל שתחזקו אותה, ככה גם אתם תתחזקו. תנסו לחשוב על משחק הקלפים של The Witcher, שאם אתם לא זוכרים נקרא גוונט, ואיזה כיף היה לשחק בו. אז המשחק הזה שם דגש על השימוש בקלפים, ולפי הטריילר וכל דבר אחר שראינו, זה נראה מאוד מעניין. בגלל שהמשחק הזה הוא רוגלייק, אז מוות ישלח אתכם חזרה אל ההתחלה. אז תיזהרו מאוד לא למות, כי המוות פה הוא תמידי. בתחילת המשחק אתם תבחרו שני גיבורים מתוך שישה, שהם הגיבורים שילוו אתכם לאורך כל הדרך. לכל גיבור שיצא את הקלפים שלו, חפץ מיוחד ויכולות שתוכלו לשפר. הסיבה שאנחנו יחסית מתלהבים מרוגבוק היא בגלל שריצ'רד גרפילד הוא אחד מיוצריו. מי שלא מכיר, הוא זה שיצר את משחק הקלפים המוכר Magic the Gathering, מה שהרוויח למשחק מקום ברשימת משחקי החודש שלנו. רוגבוק יוצא ב-24 ביוני למחשב האישי. אם אתם אוהבים משחקי D&D, אז למשחק הבא אתם בטוח מחכים ומצפים. Dungeons & Dragons Dark Alliance הוא משחק תפקידים אקשן ממבט שלישי שלוקח הרבה השראה ממשחקי D&D, בין אם כאלה דיגיטליים או על הנייר. הוא גם המשחק השלישי בסדרת Dark Alliance וההמשך הרוחני של Baldur's Gate Dark Alliance 2. בדארק אליינס תשחקו כשחקן יחיד או אונליין כחלק מקבוצה של ארבעה שחקנים, בתור אחת מהדמויות הקלאסיות של הסופר R.A. סלווטורה, שכתב לא מעט ספרי פנטזיה בעולם של מבוכים ודרקונים. תוכלו לשחק את, ותסלחו לי אם אני טובח את השמות, דריזד דו אורדן, קאטי ברי, וולפגר וברונור בטלהמר. ביחד תנסו להביס מפלצות אגדיות, להרוויח חפצים חזקים ולפתוח יכולות שיעזרו לכם להתמודד עם אתגרים קשים אפילו יותר. מבחינה ויזואלית, המשחק נראה מעולה כשהוא מותאם לדור החדש של הקונסולות. הנופים יפים, והשקעה בפרטים הקטנים והגדולים כאחד, גורמים לו להיראות מושך במיוחד. Dungeons & Dragons Dark Alliance יוצא לפלייסטיישן 5, Xbox Series X ולמחשב האישי ב-22 ביוני. רימייק לרימייק? כן, Final Fantasy 7 הרימייק מקבל רימאסטר קטנטן לקונסולת הפלייסטיישן 5. טוב, לא מדובר בממש רימאסטר רציני, אלא יותר באוסף של שיפורים שמנצלים את הכוח של הקונסולה החדשה. המעטים מאיתנו עם פלייסטיישן 5 בבית יוכלו ליהנות מטקסטורות, תאורה וסביבות מצוחצחות יותר, הכל ברזולוציית 4K. הצלמים הדיגיטליים ביניכם יוכלו לנצל את הפוטומוד החדש של המשחק כדי לצלם את כל היופי הזה. לצד השיפורים הגרפיים, ישנן עוד תוספות שמנצלות את הרטט המשופר ואת הטריגרים האדפטיביים של השלט. וכמובן, איך אפשר בלי זמני טעינה קצרצרים לאורך כל החוויה? זה הדור החדש, בייבי! אם כבר רכשתם את Final Fantasy 7 רימייק על הפלייסטיישן 4, תוכלו להוריד את שדרוג אינטרגרייד בחינם לפלייסטיישן 5. חברת Square Enix מדגישה שרק מי שבאמת קנה את המשחק יקבל את השדרוג בחינם. אלה שקיבלו אותו דרך PS Plus לא זכאים לו. Final Fantasy 7 רימייק אינטרגרייד יהיה זמין על הפלייסטיישן 5 החל מ-10 ביוני. אלה היו משחקי החודש שלנו ליוני 2021. יש משחק שאתם סופר מצפים לו ולא הכנסנו לרשימה? תכתבו לנו ולכל השאר בתגובות.
בנוסף, נשמח אם תעשו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ ותבואו לבקר אותנו באתר וברשתות. זה מאוד, אבל מאוד עוזר לנו. עד הווידאו הבא, יאללה ביי!